פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. בפעם הראשונה שפגשתי את שאול, זה היה אצלו במספרה. בזמן שהוא מספר אותי, הוא סיפר לי שהוא כבר בן 30, ושהוא היה בסמינר ערכים, ושאיך שהוא הגיע לסמינר, הוא רצה ללכת, אבל ברגע האחרון, מישהו עצר אותו והוא נשאר, ובסוף הוא גם חזר בתשובה. מאז שחזרתי בתשובה, הוא סיפר לי, יש לי חלום אהרון. אני אמנם שומר מצוות, אבל אני מאוד רוצה ללמוד גמרא. נו, אז למה אתה לא לומד? שאלתי אותו. כי אני מתקשה בקריאה, הוא אמר לי. הילדות שלי, אהרון, לא הייתה משהו בכלל. הייתי ילד מרדן, שובב, לא הייתי מסוגל לשבת על מקום אחד יותר מ5 דקות, ומהר מאוד מצאתי את עצמי בלי מסגרת ועם הרבה חברים לא טובים. עכשיו, כשאני רוצה ללמוד תורה, אהרון, אני מבין באיזו בעיה אני נמצא. תגיד לי אתה, איך אפשר ללמוד גמרא כשאתה בקושי יודע לקרוא? ואז שאול הפסיק עם המספריים והסתכל עליי דרך המראה. תגיד אהרון, הוא אמר לי, נוכל ללמוד גמרא ביחד? אני מאמין שלך תהיה סבלנות בשבילי. זה אומנם יהיה לאט לאט, אבל אני מבטיח להתקדם. בבקשה, רק אל תגיד לי לא. האמת חברים, לא עניתי לו. אני אף פעם לא למדתי עם מי שלא יודע לקרוא, אבל כשהסתכלתי לו בעיניים, הכל השתנה. למה? כי מצד אחד היה בהם עצב עמוק, אבל מצד שני בערה בהם אש גדולה שמעולם לא ראיתי, ועם כזאת אש בעיניים מאוד קשה לו להצליח. כשהתחלנו ללמוד, שאול לא ידע איפה לשים פסיק ואיפה נקודה, לא מה זו שאלה ובטח לא מה זו תשובה, אבל כשהוא התקדם, הוא כבר לא היה צריך אותי והמשיך הלאה. מאז חברים, עברו כמעט 30 שנה. בינתיים, שאול הספיק לסיים את הש"ס 3 פעמים, והיום הוא מעביר בעצמו שיעור בדף יומי. כששאלתי פעם את אחד מהלומדים שלו, למה הוא בחר ללמוד דווקא אצל שאול, הוא התפלא על השאלה ואמר לי שאם אני אמצא מישהו שיודע להסביר את הגמרא בבהירות ובמתיקות יותר משאול, שאני אעדכן אותו. מאז הפסקתי להסתפר אצל שאול. למה? גם בגלל שהוא תלמיד חכם, וגם בגלל שזה קצת מלחיץ להסתפר אצל מישהו שבזמן שהוא מספר אותך, הוא חושב על השיעור בגמרא שהוא צריך למסור. לפני שנה, חברים, עברתי ליד המספרה שלו, וכשנכנסתי להגיד שלום, שאול סגר את הגמרא, ובין הזיכרונות שהוא העלה איתי, הייתה הפגישה הראשונה בינינו. תגיד, שאלתי אותו, אתה זוכר את האש שהייתה בעיניים שלך כשביקשת שנלמד גמרא? מאיפה הבאת אותה? אתה מסכים שזה לא דבר נורמלי מה שקרה לך? היית אנאלפבית והיום אתה זוכה ללמד תלמידי חכמים. איך עשית את זה? מאיפה היה לך את האומץ? מאיפה התעוזה? מפרשת שבוע, אמר לי שאול בפשטות. פרשת משפטים, התורה מלמדת על דיני עבד עברי. עבד עברי זה אדם שנתפס בגנבה ומוכר את עצמו לעבד ל6 שנים, שבהם הוא עובד אצל האדון, ובכסף שהוא מקבל, הוא משלם את החובות שלו. אבל בהמשך הפרשה, התורה כותבת מה קורה אם אחרי 6 שנים, העבד במקום להשתחרר, בכל זאת רוצה להישאר אצל האדון שלו. שנאמר, ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא אצא חופשי, והגישו אדוניו אל האלוהים, והגישו אל הדלת או אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע ועבדו לעולם. ועל זה שואל רבנו בחיי שאלה גדולה, וכך הוא כותב, ודבר זה ידוע, בנוהג שבעולם, בטבע העבד שעומד ברשות אדוניו, שהוא מואס את נפשו וקץ בחייו מפני עבודתו, שהוא מתאווה שיהיה בן חורין, וזה שהוא חפץ שישאר בעבדותו ושיהיה עליו אדון זולתו השם יתברך, הנה זה דבר מחודש מאוד. חשבת על זה אהרון? איזה עבד רוצה להישאר עבד? איזה אסיר רוצה להישאר בבית הסוהר? נותנים לך עצמאות במתנה ואתה נשאר עבד? זה נשמע לך הגיוני? אז אני אגיד לך אהרון, זה לא סוד שלכל אחד מאיתנו יש בחיים קשיים. לפעמים זה בפרנסה, לפעמים בזוגיות או בחינוך הילדים, ולפעמים זה בכלל בגלל טראומות שאנחנו סוחבים איתנו מהילדות הקשה שעברנו. אתה אהרון אולי לא יודע, אבל הקשיים האלה שאני מכיר כל כך טוב, יכולים לגרום לנו לוותר, להרים ידיים, להתייאש, להחליט
שאנחנו כנראה לא מסוגלים. שאם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, הוא היה מסדר לנו חיים יותר פשוטים וקלים, ואם זה מה שהוא רוצה, אז בשביל מה להתאמץ? ואז אהרון, כשאנחנו בטוחים שאנחנו לא מסוגלים, אנחנו מרשים לעצמנו ליפול, כי הרי אנחנו בין כה וכה לא חשובים, וזה גם הורג לנו את השאיפות, בסוף זה גם ממכר, זה גורם לנו להתאהב בכישלון, בכלום, בלא לעשות שום דבר. וגם יש לנו הצדקה לכך, הרי אנחנו בין כה וכה לא מסוגלים. אז בשביל מה להתאמץ? ושלא תבין לא נכון, אהרון, זה לא שאנחנו לא רוצים להצליח. כולנו רוצים להצליח, זה טוב, להצליח זה להיות מאושר. אלא שיש הבדל בין להצליח, אהרון, ובין לרצות להצליח. כדי להצליח צריך להאמין שזה אפשרי ולהתאמץ. ומי שעבר חיים כמו שלי, אולי רוצה להצליח, אבל לא באמת מאמין שהוא יכול. ואם אני לא מאמין שאני יכול, אז לפחות שהייאוש יהיה יותר נוח, וכך אנחנו הופכים את הייאוש לדרך חיים. אתה אולי לא מכיר את זה, אבל זו, אהרון, הפסיכולוגיה של העבדים. בתחילה, העבד העברי בכלל לא רצה להיות עבד. הוא נמכר כדי לשלם על הגניבה שלו. אבל ההשתעבדות שלו לאדון במשך 6 שנים הפכה אותו למכור, לאחד שלא מאמין בעצמו. ואז הוא מתחיל לחפש את הטוב שבייאוש ומשכנע את עצמו שאומנם אין לו עצמאות, אבל גם לא דאגות. הוא אמנם לא חופשי, אבל הוא בכל זאת מסודר. ואם יש מישהו שדואג לו, אז בשביל מה להתאמץ? זה כל כך ממכר, אהרון, הייאוש הזה, שכשמציעים לו להשתחרר ולהיות אדון לעצמו מחדש, זה מפחיד אותו. כבר התרגלתי להיות כלום, אז למה להתחיל מחדש? וככה הוא נשאר עבד כל החיים. מזה, אהרון, קיבלתי את הכוח. כשקראתי על העבד העברי שלא רוצה להשתחרר, שאלתי את עצמי, איזה טיפש מעדיף להישאר עבד? ואז נזכרתי בעצמי. אתה הרי רוצה ללמוד גמרא, שאול, אתה רוצה להיות תלמיד חכם. אז למה אתה לא עושה את זה? למה אתה נשאר איפה שאתה? בגלל שאתה עבד לגשעים שלך. כי אתה לא רוצה להשתחרר, כי נוח לך בייאוש שלך, כי אתה עבד נרצה. מכאן קיבלתי את הכוח. הרי כל כך לעגתי לעבד שלא רוצה לצאת לחירות, וכשהבנתי שזה בעצם אני, לא הייתי מסוגל לחיות עם זה יותר. מהעבד העברי, אהרון, למדתי שגם אם החיים הביאו אותך למכור את עצמך לעבד, אתה עדיין יכול לצאת לחירות, אתה עדיין יכול להתגבר ולהתחיל מחדש. ואם אתה לא עושה את זה, זה לא כי אתה לא יכול, זה בגלל שאתה לא רוצה. ואתה יודע מה, אהרון? אתה יכול להשתמש בסיפור שלי. אם תפגוש אנשים שיגידו לך שהם לא מסוגלים כי אין להם שכל, כי הייתה להם ילדות קשה, ושאם בשמיים היו קצת יותר מתחשבים בהם, הם היו מצליחים, תגיד להם בשמי שזה לא נכון. בקלות הייתי יכול להישאר איפה שהייתי, בקלות הייתי יכול לתת לעבר שלי, לקחת לי גם את העתיד, אבל ברגע האחרון החלטתי לצאת לחירות, להשתחרר. ואם הם בכל זאת יתעקשו, אהרון, שהם לא יכולים, תספר להם עליי, תספר להם שאפילו שורה בגמרא לא ידעתי לקרוא בעצמי. ואם גם זה לא עוזר, תלמד איתם את פרשת עבד עברי ותשאל אותם מה הם היו עושים אחרי 6 שנים של עבדות. משתחררים או נשארים עבדים נרצעים לחיים שלהם. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.